On se recorde בינתיים. נדמה לי שהיינו בסעיף ו. נכון. התחלנו, נכון. התחלנו, אבל לא סיימנו. אני זוכר שהגענו לשלב, אין יותר דפים. אני נפס עוד ארבע, ואני חלק על תלמיד יש להם, אולי... תבדוק, אם לא, אז אפשר להדפיס. מה שהגענו בפעם הקודמת בסעיביו נמצא שלושה מיני ברכות הן ברכת הנהנין, ברכת המצוות וברכת שבח והודה ובקשה. בסדר? יופי. מצאתם? אנחנו בשורה השמינית. בסדר? וכל הברכות אסור לשנות ממטבע שתקנו חז"ל. הדבר הזה שכתוב פה, וכל הברכות אסור לשנות ממטבע שתקנו חז"ל, זה עיקרון מאוד מאוד גדול בברכות, ולכן אדם צריך ללמוד לברך, כדי לברך בצורה מאוד מדויקת. הדיוקים בברכות הם דיוקים לפעמים על אות אחת, כמו שאנחנו הבאנו את הדוגמה על ברכת נרות שבת, להדליק נרות, להדליק נר של שבת, ובברכת נרות חנוכה להדליק נר חנוכה בלי להגיד של, לפי השולחן ערוך. ויש לזה סיבה ויש לזה טעם, ולא כל אחד יכול. בדיוק ראיתי אתמול סוגיה מעניינת. אם אדם נכנס לבית ואין בו מזוזה, מה הוא עושה? שיזמין. לגיטימי לגמרי. הוא לא אמר ממי להזמין, אבל הוא אמר להזמין. בסדר גמור, בסדר גמור. נו, ואחרי שהוא הזמין וקיבל, מה? חברים, בואו נתקדם, בסדר? בואו לא נשאר במשחק. הלאה, מה עוד? קובע. זהו, קובע מזוזה ושלום. מה? מברך. יופי, תודה. הרי הוא מברך לקבוע מזוזה. הוא מברך לקבוע מזוזה. יש מצוות עשה, שאדם יקבע מזוזה בביתו, בפתח הבית, פתח כל חדר וחדר. אוקיי? אם אדם מגיע לבית לגור בו ויש בו מזוזות, מה הוא עושה? בודק, יש מזוזה. מה? הוא בודק. לא, לא צריך, כי הוא אמר לו שהוא נתן אותם לבדיקה לפני שבוע. יש מזוזה, מה? יש מזוזה, לא נוגע שום דבר. אז מה הוא עושה? הוא לא עושה שום דבר. נכון, הוא לא עושה שום דבר. הוא נכנס לתוך הבית. אז יש דעה מעניינת מאוד של המגן אברהם, שאדם שנכנס לתוך בית שיש בו מזוזות, והוא לא יכול לקיים מצוות קביעת מזוזה, לא יכול לקיים מצווה כזאת. למה? כי הבית כבר מסודר, יש בו מזוזות. הוא מברך: ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשב בבית עם מזוזות. זה חידוש מאוד, זה חידוש, כן, זה חידוש מאוד גדול, עד כדי כך שהפוסקים לא מקבלים את החידוש שלו, כי הם אומרים: איפה שמענו שחכמים, איפה שמענו שחכמים קבעו ברכה כזאת? אני מביא את זה רק כדוגמה, שאדם לא רק שהוא לא יכול להמציא ברכות ולשנות ממטבע הברכה, קל וחומר שלא יכול. אז אומרים: תשמע, אתה כל הכבוד, אבל עם כל גדלותו של המגן אברהם, שהוא היה תלמיד חכם מדיר ופוסק גדול, שספרי הפוסקים מלאים מן הדברים שלו, אומרים: בוא, אנחנו לא שמענו דבר כזה, לא מצאנו אצל רבותינו שהם תקנו ברכה כזאת שאדם יברך
על ישיבה בבית שיש בו מזוזות. אני רק הבאתי את זה כדוגמה למה שכתוב פה, וצריך להשמיע לאוזניו מה שהוא אומר. כשאדם מברך, הוא צריך לברך מספיק בקול רם כדי שישמע את הברכה שהוא מברך, וזה נאמר על כלל הברכות, ולא יפסיק בין הברכה ובין הדבר שהוא מברך עליו. אם זה ברכת המצוות, לא יפסיק בין הברכה לבין המצווה. אם זה ברכת ההנאה, הוא לא יפסיק בין הברכה לבין ההנאה. תכף לברכה אכילה, תכף לברכה מצווה. אחרת הברכה נראית מנותקת מהדבר שאתה מברך עליו. כן, ברור. לכן אדם למשל שרוצה לאכול פרי ולפרי יש קליפה, והוא צריך להסיר את הקליפה לפני שהוא אוכל את הפרי, הוא צריך להסיר את הקליפה לפני הברכה ולא אחרי הברכה, כי אז הוא עושה הפסק בין הברכה בין האכילה. ולא יברך כשהוא ערום עד שיחסה את ערוותו, שנאמר בתורה, לא יראה בך ערוות דבר. וצריך להרחיק מצוע ומרגליים וריח רע, וכן בכל לימוד ודבר שבקדושה צריך להרחיק מהם. אסור לאדם ללמוד במקום שיש בו לכלוך או ריח רע, וכמובן אותו דבר להתפלל ולברך. ומותר לברך בכל לשון שהוא מבין כל הברכות, אף על פי שהוא בירך ויצא ידי חובתו, מותר לו לברך לאחרים שלא יצאו להוציאן ידי חובתן. נשים לב לחידוש הגדול, יש פה חידוש גדול, שאדם הוא בעצמו כבר בירך ובעצמו כבר יצא ידי חובה. הוא יכול לחזור ולברך לאחרים למרות שהוא בעצמו לא צריך לצאת ידי חובה. זה אם אדם בעצמו מברך כדי לצאת ידי חובה, אז זה נראה די פשוט שמתוך שהוא מברך לעצמו הוא יכול לברך לאחרים. פה יש חידוש יותר גדול, כל הברכות אף על פי שהוא בירך ויצא ידי חובתו, מותר לו לברך לאחרים שלא יצאו להוציאם ידי חובתן. זאת אומרת, אתה עשית הקידוש, יצאת ידי חובה, אתה עכשיו יכול ללכת לעשות קידוש למי שהוא אחר, אף על פי שאתה חוזר על הברכה. ולמה זה לא נחשב לברכה לבטלה? אז מה? מדין ערבות, יפה מאוד ידידיה. מה אומר דין ערבות? דין ערבות אומר שאתה בעצמך לא גמרת לצאת ידי חובה כל עוד מישהו חייב באותה מצווה. לא גמרת אתה לצאת ידי חובה כל עוד מישהו אחר לא יצא ידי חובה. ולכן, למרות שאתה יצאת ידי חובה, כל הכבוד, אתה יצא ידי חובה, הוא לא יצא ידי חובה. עכשיו, הדבר הזה הוא נכון, אבל במקרה שמדובר בברכת הנהנין, האדם צריך להנות. אם מדובר בברכת המצווה, זה ברור, כמו שהסברנו עכשיו. בברכת הנהנין, לא. כי אדם לא חייב ליהנות. אז אם אדם רוצה ליהנות, אתה יכול לברך בשבילו בתנאי שגם אתה נהנה. זה שונה. בברכת המצוות זה מדין ערבות, בברכת הנהנין זה מדין הנאה. אז לכן אם אתה רוצה להוציא מישהו אחר ידי חובה, גם אתה צריך ליהנות כשאתה מברך לטובתו. כן. מי שלא יכול באונס, אז מישהו אחר יכול להוציא אותו, אבל אם הוא יכול לברך לכתחילה בעצמו, הוא יכול
להגיד למישהו אחר לברך בשבילו? יש מי שרוצה להגיד, רוצה לטעון טענה כזאת. יש דעות כאלה, שאם אדם יכול לברך בעצמו, למה מישהו אחר יברך עבורו? אבל השולחן ערוך אומר שאדם יכול לברך ברכת המזון בשבילו ובשביל אחרים, לשלו שום, שום זה. באותו רגע שיש דין ערבות, הערבות הזאת היא פועלת, ולמרות שנכון שהפוסקים מסכימים לומר שאם אדם יכול בעצמו לברך ואין לו אונס, מה זה אין לו אונס? למשל, אדם לא יודע לברך. אדם לא יודע לברך, מה לעשות? הוא לא יודע לברך. אז ברור שבמקרה כזה תוציא אותו ידי חובה. אבל אם אדם בעצמו יכול לברך, אז עדיף בו מאשר בשלוחו. זה בכלל בקיום המצוות. יש מקרה אחד יוצא דופן, אגב, שאנחנו אומרים תמיד במצוות, עדיף בו מבשלוחו, כן? זאת אומרת, אם אתה יכול לעשות את זה בעצמך, למה אתה עושה את זה על ידי שליח? אבל יש מקרה אחד שדווקא אומרים שעדיף על ידי שליח, זה משלוח מנות. למה? כי כתוב משלוח מנות. משלוח מנות. שיש פוסקים שרוצים להגיד, למרות שאדם יכול להביא בעצמו את המשלוח מנות, יש פוסקים שרוצים להגיד, לא, זה יותר טוב לעשות את זה על ידי שליח. זה נראה מכובד שאתה עושה את זה על ידי שליח. כשאומרים ברוב עם הדרת מלך, זה לא קשור לברכות? כשאומרים ברוב עם הדרת מלך, זה לא קשור. זה קשור לקיום מצווה. למשל, קריאת המגילה ברוב עם הדרת מלך. אדם יכול לקחת מגילה כשרה ולקרוא לבד בבית, כי הוא לא אוהב את הרעש של הקפסונים. אומרים לו, אדוני, לך לבית הכנסת ברוב עם הדרת מלך. ולפעמים זה שיקול מתי לקיים מצווה. לפעמים יש, למשל, יש לפעמים התנגשות בין שני עקרונות. יש עיקרון של זריזים מקדימים למצוות, ויש כלל של ברוב עם הדרת מלך. כלומר, אם אתה מקדים ואתה מזדרז לעשות מצווה, אז זה בציבור מאוד מצומצם. אבל אם אתה תעשה את זה יותר מאוחר, המצווה נעשית בפחסום גדול. אז לפעמים זה שיקול, מה עדיף? עדיף זה או עדיף זה? אני רגע, סליחה, רב, זו השאלה האחרונה בעניין. כן. אז בעניין ברכת המזון, מה שנהוג שבתעודות אחד לברך עבור כולם, עבור שכל אחד יברך לעצמו. מה? בשבת. בשבת, אם אדם יודע לברך, היום המנהג המקובל שכל אדם מברך לעצמו. אבל מי שאצלם מוחזק הדבר הזה שאחד מברך בשביל כולם, מצד שני זה מחייב הרבה כשאחד מברך בשביל כולם. זה מחייב שהמברך מתכוון להוציא ידי חובה, זה מחייב שהשומע שומע והוא מתכוון לצאת ידי חובה, והוא עכשיו לא קורא את העיתון. גם בשבת בכלל זה לא מומלץ. אם כן, כל הברכות, אף על פי שהוא בירך ויצא ידי חובתו, מותר לו לברך לאחרים שלא יצאו להוציא אותן ידי חובתה, חוץ מברכת הנאה, שאין בה מצווה, שאינו מברך לאחרים, אלא אם כן, הוא נהנה מהן, מה שאמרנו קודם. בברכת ההנאה שאין בה מצווה, אז במצב כזה, האדם לא תוכל לברך למישהו אחר, אם אתה בעצמך לא נהנה. אתה לא יכול לברך במקום מישהו אחר, בורא פרי העץ על תפוח, אם אתה לא נהנה מנעתה פוח. אבל לפי זה, אם זו ברכת ההנאה שקשורה למצווה, אז אפשר. לדוגמה, אתה עושה קידוש של ברית מילה. האם אתה חייב לטעום מן היין? לא חייב לטעום מן היין. כי זה ברכת ההנאה, אומן בורא פרי הגפן, אבל זה לא ברכת ההנאה לשם הנאה. זו ברכת ההנאה לשם מצווה. מצווה. הרב עורך חופה וקידושין. הוא עכשיו מברך על הכוס. הוא אומר בורא פרי הגפן. האם הוא חייב לטעום? לא חייב לטעום. למה?
כי זאת לא ברכת ההנאה לצורך הנאה, זו ברכת ההנאה לצורך קיום המצווה. הבנתם את החילוק? מה זה משנה עכשיו? זה שבת, שהוא מברך וכולם עושים ידי חובה. רק רגע, לא הבינו למה אתה בכלל אתה שואל לבורא פרי בזמים פתאום. תסביר, מה אתה רוצה להגיד? שאחד מברך והוא מריח, ועל ידי ברכה שלו הוא יוצא ידי חובה. לא, לא. אתה מתכוון למה? שאדם במוצאי שבת עושה הבדלה? כן. אוקיי. אחד מברך את כל ברכות ההבדלה. נכון? מעשה בסמים גם הוא צריך לברך, אבל הוא יוצא ידי חובה של השני. לא, אבל זה לא יצא, אבל זה לא מצווה. המצווה, התקנו שאדם ייהנה מן הבסמים במוצאי שבת. זו שאלה גדולה מאוד, אגב, מה שאתה שואל עכשיו. האם באמת הברכות, חוץ מאשר ברכת ההבדלה עצמה, ברכת ההבדלה עצמה מה היא? בורא פרי הגפן, המבדיל בין קודש לחול ובין אורי חושב. על זה כללו גם ברכת מאורי האש, בסמים ומאורי האש. אז הבנתם את השאלה שלי שואל? זאת אומרת, האם אדם יכול לברך בורא מיני בסמים, בסדר? והוא לא מריח, ואחרים יריחו, או הפוך, הוא מריח ואחרים לא יריחו. האם בכל זאת יוצאים ידי חובה? זה מה שאתה שואל. הוא מברך וכולם מריחים בלי ברכה. יוצאים ידי ברכה שלו, של המברך. אבל זה אמרנו שאין בעיה. מה הבעיה? הוא מוצא את כולם. מה הבעיה? אין שום בעיה עם זה. לא מבין למה אתה חושב שיש בזה בעיה. אם אדם, השאלה חשבתי שאתה שואל, אם אדם מברך בורא מיני בסמים והוא לא מריח. מה? לפעמים זה קורה. אז פה השאלה האם הברכה הזאת זה ברכת המצווה או זה ברכת ההנאה. לא, זה ברכת ההנאה, זה ברכת ההנאה, ולכן המברך צריך להריח. האם האחרים גם חייבים להריח? כן. האם גם האחרים חייבים להריח? זה לא. מה? לפי זה לא. לפי זה למה לא? אם זה ברכת ההנאה הם צריכים ליהנות. תודה. אם זאת ברכת הנאה, הם צריכים ליהנות. בקיצור, צריכים להריח. מים היין? מה זאת אומרת מים היין? מישהו בירר בורא פרי הגפן, נכון? כן. מישהו שאם מברכים בורא פרי הגפן, אז אתה אומר, זו ברכת הנאה, זו ברכת הנאה שקשורה למצווה. אז אם הוא לא תואם, מישהו אחר צריך לטעום. אם הוא תואם, אז... אם הוא תואם, אחרים לא חייבים לטעום. זה גמוק בקידוש. הבדלה זה קידוש. בקידוש אנשים לא יתאמו את היין? לא. לא חייבים. כן. ברור. למה לבסמים כן? כי זה לא ברכת המצווה, זה ברכת ההנאה. אני חוזר על החילוק. יש חילוק. גם הקידוש. לא? לא, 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 רק רגע, דקה. זה בדיוק, אנחנו עכשיו בדיוק מדברים על הנושא הזה. יש שני סוגים של ברכות הנאה. יש ברכת הנאה שהיא תוקנה כי אתה רוצה ליהנות. אדם עכשיו רוצה לשתות יין. הוא צריך לברך בורא פרי הגפן, כן או לא? כן. יפה. האם הוא יכול לברר בורא פרי הגפן בלי לטעום מן היין? לא. לא. לא יתכן, לא ייתכן שאתה תגיד ברכת הנאה ולא תהנה. זו ברכה לבטלה. יפה. עכשיו, האם אני יכול להוציא אותך ידי חובה אם אנחנו רוצים שנינו לשתות יין? כן. באיזה תנאי? הכוונות. באיזה תנאי? עזוב כוונות. באיזה תנאי? ששנינו נהנה. ידידיה, עזוב מצווה. אני לא מדבר על מצווה. אנחנו שנינו רוצים לשתות יין. אני עכשיו מברך בורא פרי הגפן, אתה לא מברך. אפשר או לא? כן. אפשר. יפה. מה התנאי? שאני אשתה ואתה תשתה. סגור? יופי. אבל יש מקרים שחכמים תקנו בורא פרי הגפן
לא כי אנחנו רוצים לשתות יין. זאת לא הכוונה שלנו עכשיו. לא באנו לשתות יין, באנו לשמוע קידוש. איזה קידוש? קידוש של שבת, קידוש של יום טוב, קידוש של ברית מילה, קידוש של קידושין, עריכת חופה וקידושין. חכמים תקנו שהמצוות האלו יעשו על היין. יפה. אני מברך את הברכות. האם אני חייב לטעום? לא. לא. אני לא חייב לטעום. למה אני לא חייב לטעום? כי אני לא בירכתי את הברכה בורא פרי הגפן לצורך הנאה, אלא לצורך מצווה. אני בא להוציא אותם ידי חובה. למשל, את מי אני בא להוציא ידי חובה בעריכת חופה וקידושין? את החתן ואת הכלה. אני מבחינתי לא הייתי בכלל לוקח כוס של קידוש, אבל חכמים אמרו לי, אם אתה עכשיו מברך ברכת קידושין, אתה צריך לעשות את זה על היין. אז אני יכול לתת לחתן לשתות ואני לא חייב לשתות. יש חכמים שמקפידים גם להם לשתות, בסדר? אבל מצד האמת זה מה שהסברנו עכשיו, כשברכת הנאה היא קשורה למצווה, אתה יכול לברך אותה, להוציא את השני ידי חובה בלי ליהנות בעצמך. אבל אם אתה מברך את ברכת ההנאה על מנת ליהנות בעצמך, אתה חייב לטעום. זה ההבדל. עכשיו, בהבדלה כנ"ל, אתה יכול לעשות למישהו הבדלה ולא לטעום מן היין. אלא מי יטעם? את מי שאתה מוציא ידי חובה. אתה לא חייב לטעום. ברור? טוב, הלאה. שאלה, יש הרבה אנשים שעושים את הקידוש, בייחוד את הקידוש של הבוקר של שבת, שהכל נהיה בדבור על ויסקי, אני יודע, על משהו אחר. כן, אין בעיה. חכמים מאפשרים לעשות את הקידוש גם על דבר שנקרא חמר מדינה. חמר מדינה זה אומר משקה חשוב. משקה חשוב זה משקה שהיית מכבד מישהו אחר. אז יש אנשים שהיין אצלם לא היה מצוי. הטוב ביותר הוא כמובן ללכת לפי מה שתקנו לכתחילה. לכתחילה תקנו לעשות את הקידוש על יין. עד רבה משבחים אדם שדואג שבכל קידוש וקידוש הוא משאיר יין והוא לא שותה את כל היין באמצע. אבל אם אדם אין ברשותו יין, היו מקומות שהיה מאוד קשה למשל להשיג יין כשר. לא מה שהיום, שמדינת ישראל היא הפכה להיות יצרנית של יין מספר 1 בעולם. זה לא, פעם זה לא היה מצוי ככה. פעם אדם, עד שהיה משיג בקבוק יין קשה, זה היה נחשב לדבר גדול מאוד. אז לא היה, אז השתמשו בדברים אחרים נוספים. אז זה מותר, הדבר הזה הוא מותר. אז במקרה כזה, כיוון שאתה לא עושה את הקידוש על היין, אז הברכה תהיה שהכל נהיה בדברו. נמשיך. כל השומע ברכה מן הברכות מתחילתה ועד סופה ונתכוון לצאת בה ידי חובה, ידי חובתו, יצא, ואף על פי שלא ענה אמן. כלומר, כדי לצאת ידי חובה אמן, אתה לא חייב לענות אמן, אתה חייב לשמוע. אבל גם כמובן הטוב ביותר והנכון ביותר הוא לענות אמן, ברור. אבל גם אם אדם לא ענה אמן, למשל דוגמה, אדם שומע קידוש, הוא לא ענה אמן, הוא יצא ידי חובה. והמקדש, למה יצא? מצד מה? המקדש הוא חייב לשמוע אמן כדי לצאת ידי חובה? יש דבר כזאת בגמרא לגבי החזרה ל-18, שאם הקהל לא ענה אמן לשליח הציבור, אז הוא לא יצא מידי חובה. יפה. מה ההבדל? אברהם מאיר הערה מעניינת. אתם רואים, רק היום הוא הגיע, יש לו כבר הרבה קושיות. זה לא תחשבו ככה, הוא הכין את הקושיות כבר כל השנים. שמעתי מהרב עובדיה יוסף, זכרונו לברכה,
כן, אז זה כתוב בשולחן ערוך, כן. למה באמת, למה באמת, מה ההבדל? ממה הוא יצא לחובה? הרי זה חזרה, אבל. נכון. לא, ויש אנשים שהם לא ידעו לפעמים. אסור לעשות חזרת השץ, אם אין לפחות תשעה, והוא, אז תשעה שעונים אמן לברכות של הציבור שעושה חזרת, כדי כך שהיו מקומות בעולם, למשל הרב יוסף מסס זצל, הוא היה הרב הראשי של חיפה, ולפני זה הוא היה הרב הראשי של קלמסן, זה האיך של אבא שלי זכרונו לברכה, הוא אמר שאצלם היה מנהג שלא עשו חזרת השץ. לא עשו חזרת השץ. למה לא עשו חזרת השץ? כי האנשים היו מדברים ולא היו עונים אמן, אמרו זה יוצא ברכה לבטלה, עדיף שאנשים, אבל ההבדל הגדול, מה ההבדל הגדול? כשכולם התפללו כבר, אברהם, כולם כבר אמרו 18, חזרת השץ היא נועדה להוציא ידי חובת הציבור עצמו, אבל אם הציבור לא מתנהג כמו ציבור, הרי מה שהשליח ציבור חוזר על העמידה זה לא לצורך עצמו, הוא מצידו כבר התפלל, האחרים שנמצאים פה כבר התפללו, אז מה הוא עושה? חכמים תקנו שכדי להוציא אותם, את אלה שלא התפללו מכל מיני סיבות, לא ידעו להתפלל, אין להם כוח להתפלל, הגיעו באיחור, דוגמה, יש הרבה אנשים שלא התפללו, אז אם השליח ציבור חוזר על אותם המילים, אותם הברכות, ואתה ראית פעם בן אדם שאומר פעמיים אותה ברכה? אלא איך אתה חוזר בדיוק על אותה תפילה, על אותן הברכות, על אותם המילים, איך? בגלל שפה זה ממד אחר, המעמד של החזרת השץ היא להוציא את הציבור ידי חובה. אם הציבור לא עונה, אז למי? זה ליחידים? אתה חוזר? הם כבר התפללו. זה יוצא ברכאות לבטלה. למה? כי אתה חוזר על אותם הדברים פעמיים. תראו לעצמכם שאדם כל בוקר היה מברך על התפילין. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו אותה וציוונו להניח תפילין. אמן. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו אותה וציוונו להניח תפילין. היו אומרים לו, תגידי מה קרה לך? מה, כל דבר אתה אומר פעמיים? אז אותו דבר, שליח ציבור, הוא חוזר על אותן הברכות שהוא אמר לפני שנייה. אז בשביל מה אתה חוזר? אני לא חוזר בשביל עצמי, אני חוזר בשביל הציבור, והציבור לא עונה. אז אם הציבור לא עונה, אז בשביל מה אתה חוזר? הרב, זה להוציא את הציבור באותו ציבור, ולא בכל אחד. זה להוציא... למשל, אם יש מיניין מצומצם של עשרה יהודים, כן? אנחנו יודעים שכל אחד יודע להתפלל. כן, לא משנה, עדיין זה להוציא אותו ידי חובה. למה? כי יכול להיות מכל מיני סיבות, בציבור תמיד יש סיבות שהציבור אולי לא יצא ידי חובה. אחד למשל לא התכוון בברכה הראשונה של העמידה, יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? לא יצא. לא יצא ידי חובה. תגידו לי כמה יש בציבור כאלה? אתם מבינים? כן, זה להיות בטוח שאפשר להוציא ידי חובה את כולם. אז לכן, במידה ולא עונים אמן, אז אין לו ציבור. אני אומרים, לכן רבותיי זה נקרא חזרת השליח ציבור. אם אתה, הציבור לא עונה אמן, אז את מי אתה מוציא ידי חובה עכשיו? את מי? לא עונה אמן, אמן לא פה. אחד, הראש שלו בבורסה. השני, אז אל תחזור על זה. לכן אני אומר, עד כדי כך שהיו מצבים שבהם אני מהיקרתי, יהודים מצפון אפריקה, בעיקר ממרוקו, הם לא הבינו בארץ שעושים חזרת השץ. הרבה שעושים חזרת השץ. מה? הרבה שעושים חזרת השץ. אמרתי מרוקו, מה אתה רוצה? זה מה עושים תפילה קצרה. אומר, לאנשים אין כבר כוח לחזור על ה... אז קדושה ישר. מה? קדושה ישר. כן, כן, כן. הלאה, חברים, חברים, בואו, לא נדבר עכשיו על כל הבעיות שהיו במרוקו. אה...
בסוגריים, אף על פי שעונה אמן, אם רוצה לצאת באותה ברכה, צריך לשמוע ברכה מתחילתה ועד סופה. היה מברך חייב מדברי סופרים, והשומע חייב מן התורה, לא יצא ידי חובתו עד שיענה או עד שישמע ממי שהוא חייב מן התורה כמוהו. אז זה פרט מאוד מעניין. מה כתוב פה? כן, זה הרבה הלכות שקשורות לברכות, לא כולם יודעים את כל הפרטים האלה. היה מברך חייב מדברי סופרים, בסדר? והשומע חייב מן התורה. כלומר, יכול להיות שעל אותה ברכה אחד הוא אומר אותה מדברי סופרים, והשני הוא צריך לצאת ידי חובה מן התורה. עכשיו, אחד מן הדוגמאות המפורסמות לדבר הזה זה על הקידוש בערב שבת. איך הגענו לקידוש בערב שבת? אז בוא אני אספר לכם. אחד מן הבעיות הידועות בהלכה זה אדם בעל הלך להתפלל בבית הכנסת, בסדר? בעלים באים לבית הכנסת בערב שבת, אני מקווה קורה, והוא מתפלל תפילת שבע. תפילת שבע זה תפילת העמידה. מה כתוב באמצע? ברוך אתה השם מקדש השבת. יש מצווה לקדש את השבת בדברים, בכניסתו וביציאתו. עכשיו, הוא בירך ברוך אתה השם מקדש השבת, חוזר הביתה, עושה קידוש, מה הולך לברך? אחר כך מקדש השבת. למה הוא מברך מקדש השבת? למה? להוציא את משפחתו ידי חובה. בקידוש בדברים שנאמר זכור את יום השבת לקדשו. עכשיו, אשתו לא התפללה, היא צריכה לצאת ידי חובה מן התורה. כמו שבמוצאי שבת כולם יודעים להגיד ברוך המבדיל בין קודש לחול, בכניסת השבת כולם צריכים להגיד ברוך אתה השם, ברוך מקדש השבת. עכשיו, היא שומעת את זה פעם ראשונה, אז היא חייבת מן התורה. הוא כבר אמר את זה בתפילה, הוא חייב רק מדי רבנן, כי חכמים תקנו קידוש, אבל זה כבר לא חובה דאורייתא. אז הרבה פוסקים שואלים את השאלה הזאת, איך בעל, תקשיבו טוב, זה לטובת הפמיניסטים מה שאני אומר עכשיו, איך בעל יכול להוציא את אשתו ידי חובה? הרי הוא כבר יצא ידי חובה בתפילה, אשתו עדיין חייבת דאורייתא וברוך מקדש השבת. טוב, אז מביאים הרבה תירוצים על הדבר הזה. מכל מקום יכול לקרות מצב כזה שאדם אחד הוא חייב רק דרבנן, כמו שאמרתי עכשיו בברוך מקדש השבת של הקידוש, והשני חייב דאורייתא. במקרה כזה מה כתוב? היה מברך חייב מדברי סופרים, זה הבעל שעושה את הקידוש, והשומע חייב מן התורה, זה אשתו, לא יצא ידי חובתו עד שיענה או עד שישמע ממי שהוא חייב מן התורה כמוהו. במקרה הזה חייבים לענות אמן כדי לצאת ידי חובה. אמרנו שכדי לצאת ידי חובה בברכה אתה לא חייב לענות אמן, אתה יוצא גם אם אתה לא עונה אמן. אבל אם יש הבדל בדרגות בין המברך לבין השומע, הוא חייב לענות אמן. למה? שומע כעונה, ובאמירתו אומר אני מאשר שאני בעצם אומר מקדש השבת. לא הבנתי. אם הוא עונה אמן לברכה, הוא כאילו אומר בעצמו את הברכה. כל השומע ברכה מישראל, אף על פי שלא שמע כל הברכה, ואף על פי שאינו חייב באותה ברכה, חייב לענות אמן. ואם היה חייב לענות אמן, לענות אמן על הברכות צריך לענות,
כל השאלה הייתה אם אתה יוצא ידי חובה, גם אם לא אני תאמן. אז אמרנו שכן, חוץ מאשר כשיש הבדל בדרגות. ואם היה מברך גוי או קוטי או תינוק המתלמד, אתה עכשיו מלמד תינוק להגיד ברכה, בסדר? מה הדין? או שהיה גדול ושינה ממטבע שטבעו חכמים ברכה, אפילו אם היה אדם ישראל גדול, אבל הוא לא מברך כמו שחכמים תקנו לברך. בכל המקרים האלה אין עונין אחריהן אמן. כלומר, אם אתה עכשיו מלמד תינוק על נצילת ידיים, צריך לברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נצילת ידיים, תחזור אחריי. אז אם התינוק חוזר ומברך, אתה לא עונה אמן. למה? כי הוא לא אומר את הברכה, כי הוא באמת אמר את זה כדרך של חובה. אבל אם ילד מברך, כי הוא למד לברך, הוא לא אוכל תפוח בלי להגיד בורא פרי העץ, אתה עונה אמן או לא? כן, כן. ברור שכן. גם גוי? כי מה ההבדל? כי גוי לעולם לא יהיה חייב, בעוד שתינוק אתה כבר, הוא חייב מדי רבנן בדין של חינוך. והעונה אמן לא יענה אמן חטופה ולא אמן כתופה, כלומר כל הצורות שלא מין אמן בצורה כמו שצריך, או שאומר כל המשנים, ולא קצרה ולא ארוכה אלא בינונית, ולא יגביע קולו יותר מן המברך. שאגב, לא יודע משום מה, זה מאוד מצוי. אחד אומר ברוך אתה השם בורא פרי הגפן, אמן. תגיד, מה יש לך? מה קרה לך? הוא רוצה שיחשבו שהוא צדיק. לא צריך, יודעים שאתה צדיק גם לי לצעוק אמן. המברר ברכה שאינה צריכה, הרי זה נושא שם שמיים לה לבטלה, והוא כנשבע לשווא, ואסור לענות אחריו אמן. לכן החומרה הגדולה ללמוד הלכות ברכות, כדי לא להחסיר ברכה וגם לא להגיע למצב שתגיד ברכה לבטלה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.